סוגיית הפליטים היא מין צל שכולם כל כך מפחדים ממנו, ואני אומר להפך, יש כאן המון אור. יש בתוך ישראל 160, 170, 200 אלף אנשים שהם אזרחי ישראל, והם פליטים כאלה ואחרים של 48 עקורים. הם לא משנים את המאזן הדמוגרפי, הם לא משנים שום דבר. זה בדיוק המקום שבו החברה הישראלית, היהודית, חברת הרום, יכולה להגיד, נכון, נגמרה המלחמה, היו עוולות שקרו לפני 70 שנה, זה הזמן לתקן אותם, לתת פיצויים, לבנות בתים במקום שאפשר לחזור לאיזושהי התיישבות כפרית, כמו למשל ההחלטות גם של הממשלה, גם של בגץ על עקרית ובירם, אבל יש עוד כל מיני מקומות לעסוק בהנצחה ובהנכחה, ודווקא להפוך את אלה שכבר בקרבנו ולא משנים שום דבר בשום מאזן, לאיתות שדרכו אנחנו אומרים, אנחנו חושבים הומנית ורוצים דרך ההומניזם לפתור את הבעיה. לצערי, מי שעומד בראשות ממשלות ישראל בשנים האחרונות, גם עבודה וגם ליכוד, לא חושב הומנית ולא רוצה לפתור את הבעיה. כי בסופו של דבר, הרעיון המנחה את החשיבה המדינית והפוליטית והזהותית של הרעיון הציוני, זאת חשיבה של בידול והפרדה, היא לא מחשבה של אינטגרציה והשתלבות. תראה, זה נורא קשה, משום שהקשה, אתה חושב על הערימה. אז הערימה אומרת, יש את כל המזרח התיכון שהוא לא יציב. בתוכו יש לנו את הסוגיה הפלסטינית שהיא לא פתורה. בתוך הסוגיה הפלסטינית יש לי את עזה, שזה עוד איזה דרישת שלום קבועה שהבעיה נורא גדולה. ועד בתוך זה יש לי את ערביי ישראל, ובתוך ערביי ישראל יש לי את העקורים. יש כל כך הרבה קומות מלמעלה שכנראה מצריכות את הפתרון קודם, שזה לא דבר שאני רואה אותו הופך להיות בראש סדר העדיפויות אפילו של הנציגות הפוליטית של מישהו שמאל או הומניסט או אפילו של הנציגים הערבים. אבל התביעה צריכה כל הזמן להיאמר, כי ביום מן הימים הכל יסתדר, אין סכסוכים שנמשכים לנצח, וכדי שביום ההוא זה יעלה צריך לשמר את זה בתודעה.